בעיצומה של חופשה המשפחתית בצפון, אני מתבשר בצער מכלי התקשורת על כוונתו של חברי איתמר להכריז הערב על התפלגות מהציונות הדתית ועל פיצול וריצה עצמאית. איתמר ידידי, מדובר בשגיאה קשה. המחנה הלאומי לא יכול להרשות לעצמו פיצולים ופילוגים וסיכון גדול של זריקת קולות לפח, כפי שקרה לצערנו לא פעם ולא פעמיים. אתה יודע, רצנו יחד בבחירות האחרונות, הבאנו הצלחה כבירה. שילבנו כוחות יחד כסיעה אחת ומאוחדת בציונות הדתית בשנה האחרונה, וניהלנו מאבק יוצא מן הכלל להפלת הממשלה הרעה והמסוכנת הזאת, שנשענה על תומכי הטרור של האחים המוסלמים. יש לנו עוד חודש עד סגירת הרשימות. בואו חזרה לחדר המסע ומתן, נדבר על הכל, נדון בהכל, נגיע להסכמות על איך נכון לרוץ ביחד כדי למקסם את הכוח ולהביא לניצחונו של המחנה הלאומי בבחירות הקרובות,